אני קודם כל רוצה לומר לכם היכן אתם נמצאים. המקום הזה שאתם נמצאים בו נקרא מראשיתו ועד לאחר מותו של ראש ביתר, מוזיאון ביתר. לא מכון ז'בוטינסקי ולא שום שם אחר, זה מוזיאון ביתר. ולכן אתם חוגגים עכשיו בתוך המשפחה, בתוך ביתר. זו הערה ראשונה. הערה שנייה. אני יודע שזה ערב של לחגוג, של לציין לשבח דברים, אבל אני לא יכול להתאפק בלומר כמה דברים שאולי לא נשמעים כל כך נחמדים. כאשר אנחנו בוחנים את כל תנועות הנוער הציוניות, אנחנו מגלים שבעצם יש ביניהם מכנה משותף גדול מאוד. רובן קמו בגולה. מה ניסו לעשות בגולה? ללמד את בני הגולה העברית, ללמד אותם קצת היסטוריה יהודית, ללמד אותם קצת גיאוגרפיה של ארץ ישראל, להכשיר אותם לעבודה בארץ ישראל, וכיוצא באלה רעיונות שהיו בעצם משותפים לכל תנועות הנוער. בדבר אחד ביתר היא מיוחדת, ולאף תנועת נוער לא הייתה תורה כזאת או משימה כזאת או רצון כזה להגשים, והוא תורת ההדר. ואני אומר לכם בגילוי לב של איש מבוגר מאוד, שאני מסתכל על ביתר של היום ואני מחפש בה את ההדר ז'בוטינסקאי, ואני מחפש את ההדר הז'בוטינסקאי גם בקרב יוצאי התנועה הזאת. ואני לפעמים רואה דרך הטלוויזיה כינוסים כאלה ואחרים והתנהגות כזאת ואחרת, ואני אומר לכם, אני כואב ואני דואב על מה שעיניי רואות. ז'בוטינסקי מספר בזיכרונותיו, כשהוא חוזר ב-1920 משוויץ לאודסה, שהוא נוסע ברכבת בגליציה, ועל הרכבת עולים יהודים קרועים, בלועים, מלוכלכים, סליחה על הביטוי, וכיוצא באלה, והוא חולם על אנשים אחרים, מכובדים, בעלי נימוסין, בעלי התנהגות אנושית, שלא צורכים ולא צועקים ולא זורקים כיסאות וכיוצא באלה. פשוט אנשים בעלי תרבות והתנהגות. ואת כל זה הוא הצליח לכלול במילה אחת, הדר. עכשיו, ההדר הזה, חברים יקרים, צריך עוד הרבה תיקון. והואיל ונותרו לנו בסך הכל רק עוד 10 שנים, עד שנת 100 של ביתר, אני בטוח שכולנו יחד נעשה מאמץ בשנים האלה להחזיר את ההדר למקומו הראוי לו בתנועת ביתר. תודה רבה.